Happy Daylight Warriors, Zohar Mishpatim, verse 49. Veda ihu dichtiv, ki me Eloha ishmereni, ve'al razada ketiv, hacha, le'am nochri lo imshol lemochra bevigdo va, be'od dilevush yekar demalka ba, keivan devigdo va. כתיב לעם נוכרי לא ימשול למוכרה. Verse 50. מה רשו אית להו סתרה בה? תחזה. כל בני עלמה כולהו ברשותי דמלכה קדישה. וכולהו אית לון זימנה בהי עלמה. עד דאיהו בעי לסלקה לון מן עלמה. ודה לת לה זמנה, ועלדה איהי חייכת בהו, וחדת בהו. Verse 51. תו, אזהרותה לבר נש, אית בהנה כראה, וחמה עתין תבין, עילה אין אינון, בכל מילה דאורייתא, וכולהו קשות. באורח קשות, וישתמודען לגבי חכימין, דידעי ואזלה באורח קשות, בזמנה דברה קודשה בריך הוא, למברי עלמה, סליק בירותה כמה, וצייר כל נשמתין, דעינון זמינין למהב בבני נשה, לבטר, וכולהו התציירו כמה, בהו ציורה ממש, דזמנין למהווה בבני נשה לבטר, וחמה כל חד וחד. Verse 52. ואית מנהון דזמנין לאבאשה, ארחיהו בעלמה, ובשעתה דמתה זמניהו, קרא קודשה בריחו להי נשמתה, אמר לה, זילי עולי, בדוח פלן, בגוף פלן, עטיבת כמה מראה דעלמה, די לי בעלמה דה, דענה יתווה בה, ולה אהך לעלמה אחרה, דהשתעבדון בי, ואהה מלוך לך בניהו, אמר לה קודשה בריך הוא, מין יומה דהתבריאת, על דה התבריאת למהווה בהו עלמה, כיוון דחמת נשמתה, כך, בעל כורחה נחתת ועלת תמן. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.